ليل حرابتي ونسرفوا أرموناي لخول بيت إسرائيل يقوم بغنائكو السرفة أشير صرف שמו את ירושלים לעין
נתנו את נדלת עבדיך מאכל לעוף השמיים, שר חסידיך לחייתו ארץ, שפכו דמם כמים סביבות ירושלים, ואין קובר ואנחנו עמך, לסון מרעיתך נודל לך לעולם, לדור ודור נספר תהילתך. עד מתי אדוני יום זה לעומתך, במר תהיה ללעדתך על בית תפילתך, אשר שרפו צריך והרגו בני בריתך. יושבת גלמוד